אופציה שיש שתיים. לא כשיש רק אופציה והם לא נפרדים, עוד לפני אפשרות שהם ייפרדו. רק כשאתה תהיה בחוויה שכל הרע שבעולם טוב בעיניך, רק אז ביטלת את האופציה להרגיש רע. כי אז אתה לא מפחד. אתה אומר, נכון, יש אופציה להרגיש רע, וגם זה טוב. כי אם אתה אומר, אני הגעתי לאחדות, אבל יש אופציה שאני ארגיש רע, זאת אומרת שאתה הגעת לאחדות שהיא נאחזת במשהו. אז זה לא אחדות. נכון, נכון. אחדות פירושו, הגעתי למצב שכל האופציות טובות לי. אבל אתה לא יכול להגיע לאחדות, כל השאר זה סיפורים. בחוויה שלך, אתה בתחושת בטן שלך, כל הדברים טובים לך, אם כן, כן, אם לא, לא, אין פה מה לסובב מעבר לזה. או שבן אדם במצב שמבחינתו כל האופציות טובות, כל האופציות, שזה אומר שהוא נמצא לפני האופציות, לפני הנפרדות, שהוא אלוהים הראשון, האמיתי, לפני שבכלל הייתה אופציה לשתיים, או שהוא עוד לא סיים. אז רגע, זה טוב שלא תלוי בדבר. טוב. שום דבר הוא לא תלוי. נכון. חווים את זה, מרגישים את זה, מבינים את זה. כן, כן, כל מה שאמרת. חווים, מרגישים, מבינים, וגם את כל השאר. באופן מוחלט, שאין לך אפילו ספק הכי קל. אם יש ספק, לא, אתה לא שם. ואם יש לך ספק, אז אתה לא שם. ואם יש לך ספק, אז אתה לא שם. הלאה. ואז הוא מאשים, זה המציאות עשתה לי רע. הוא קודם כל מניח שיש בעיה בגרגיר, אחר כך הוא אומר שזה בכלל מפריע לילדים, זה סענה, אחרי וזה, ואז הוא עושה מלא בלגן, ואז הוא אומר, תראה, זה מציאות גרוע, איזה כמה בלגן היא עשתה. ככה זה עובד, בדיוק. כל כך הרבה צרות בגלל פרח קטן מטופש. זה גרגיר אבק. נושי. ולמה הוא פושע? כי הוא, במקום להגיד לה, כי הוא כאילו מסכים איתה. היא האשימה אותו, עשית הצרות. וצריך להגיד לה, את עשית את הצרות, את עושה הצרות. אבל הוא עדיין לא בטוח בעצמו, אז הוא מתחיל להתווכח איתה, זה לא גרגיר, זה כן גרגיר. הוא מתעסק בתפל, או בעיקר כאילו. לא, הוא מתעסק בשקר ולא באמת. לא תפל בעיקר, זה שקר. זה כמו שאומרים לך, אומרים לי, רע לך בגלל זה, אז אומר, לא, רע לי בגלל משהו אחר. כאילו, לא להרער על זה שרע, אלא על אם זה בגלל א' או ב'. הוא כבר הסכים שהוא עשה בלגן, אבל זה בגלל גרגר, לא בגלל... הוא אומר, לא, מתחיל להתנצל. כן, בגלל שאילן, מה תדבר בכלל? זה בעצם תיקש קצת כל הקשקוש הזה, אני אקשור ולכלור אותך ואין. לא כדאי לנו לפרט יותר. הנקודה היא שההמון הזוהם הזה, וכל הצרות שגרמת לעצמך, יכולים פשוט להיעלם. עוד פעם, עוד פעם, מה? כל הצרות... שההמון הזוהם... כל הצרות יכולים להיעלם. לא כדאי לנו לפרט יותר. הנקודה היא שההמון הזוהם הזה, וכל הצרות שגרמת לעצמך, יכולים פשוט להיעלם. כן. זה בדיוק ככה להיעלם. מה יכול להיעלם? לא הבנתי מה, מה יכול להיעלם? המון, הם יכולים להיעלם. והצרות שגרמת לעצמך. לא יכולים להיעלם. יכולים. נו, אז מה הבעיה למה בזה? אם הוא יחזיר את ה... יכולים להיעלם, כאילו. אם תחזור בך, כל הרעיון נחמד. מה שרציתי להגיד זה... ש... זה כאילו כמו הכוחות, המחשבות שבואים בראש, אומרים לך, עזור אותך, מה אתה מחפש את זה וזה...
כל ההתנגדויות האלה, כל מה אתה צריך? אם רק תקבל עליך את החכם. קבל את עצמך את השקר בכיף וסע לשלום. שחרר. אבל מה שאתה לא יודע... זה לא יעלו? לא. ותמשיך את המשפט ו... זהו, זה המנהל בעצם... לא, תמשיך את המשפט שלך בנמשל. השקר אומר לך, עזוב אותך, תחיה את החיים, איך ש... וזהו, עזוב אותך. ואם לא יהיה לך מאוד רע, ואם לא יהיה לך מאוד רע, ועזוב אותך, תקבל את הרע איכשהו, וזה תסבול בשקט. תראה את ההתנגדויות, תראה את המצבים, עזוב, מה אתה רוצה? עזוב, עזוב. מה אתה רוצה? ליאללה. מה אני רוצה להגיד לו, אתה יודע? לא. אבל מה שאתה לא קולט, שזאת האמת. כי בסוף התהליך, אתה באמת עוזב אותך. אתה כאילו מקבל את הדברים עכשיו, אתה באמת לא מחפש יותר. אבל ממקום אחר. עוד פעם התחלנו ממקום אחר. לא משנה מאיפה, אני יודע שבסוף... אני יודע ש... זה השונה. שנייה. אני יודע שבסוף זה ממקום אחר. אבל בעיקרון, נכון. כשהמחשבה הזאת אומרת לך, עזוב, תחיה את החיים איך שהם, תגידו, גם אני רוצה לחיות את החיים איך שהם, אני אבל לא מצליח, יש לי שאלות. כאילו, זה לא אין פה ליגוד אינטרסים. בעד, תחיה את החיים איך שהם, מה אכפת לך, מה אתה שואל, מה זה עם לך, מי אתה, מה אכפת לך בכלל? עד רבה עוד יותר טובים, אתה תמצא את האם שימצא את הכפתור איפה מחבים, שימכור אותו. אני מצאתי את הכפתור, אז אני מוכר איפה הכפתור איפה מחבים את השאלות. אני בעד שתחיה את החיים איך שהם ולא תשאל שאלות. יש כפתור, הכפתור הוא למה. אתה שואל למה, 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 בסוף נכבה השאלות, אז אתה יכול לחיות את החיים איך שהם. בעד, אתה מבין? אני לא נגיד שתחיה את החיים איך שהם. זה כי... אתה מבין את ההטעיה? כן, אבל זה שוב פעם, זה מקום מסוים, זה מקום מסוים. ברור, אבל שתבין שזה לא נגד לחיות את החיים איך שהם. לא, כי... לא, לא. עד רבה, שתחיה את החיים איך שהם. לא, בתהליך אני מדבר, בתהליך, ההתנגדויות, זה... כן, כן, אני לא אומר, אבל ההתנגדות היא לא נכונה בכלל, כי היא אומרת לך, ההתנגדות עזור אותך, מה אתה צריך את כל החיפושים האלה? תחיה את החיים איך שהם וזהו. עוד יותר טוב, נכון? איך לעשות את זה? איך? עד רבה. איך לעשות את זה? אם מישהו אומר לך, נגיד, שם אותך, מה אתה צריך את החקירות האלה? עזור, לך, תאכל, תשתה, תהנה. לא עוד יותר טוב, תעזור לי להיגמר מהשאלות. מה, אני בא לך, מה שאתה רוצה, מי עכשיו זה? איך, לא מצליח לשכוח את השאלות, מה עושים? עד רבה, לא מתווכח איתו, לא אומר לו, לא, אני צריך לחפש. נכון, מסכים איתך, אבל איך עושים את זה? תביא את הפתרון. אומרים לך, תראה כמה טוב בזה. אבל לא מצליח, לא עובד, יש גם רע, לא מצליח לראות את הרקת הטוב. לא מצליח, מה לעשות? לא מספק אותי, מה לעשות? לא מצליח. אתה לא מצליח, אתה חייב למצוא פתרון. המציאות האמיתית זה לא בדיוק ככה, כי פיל יכול להתנגד, מי בכלל? זה לא בדיוק ככה, זה גם ככה, אבל זה גם לא רק ככה. זה פיל חיים. אה? לא משנה. כולם, אתה יותר טוב. אז רגע, אני מבקש ממנו, אז הוא עולה לו רעיון? אני אסכים, אני אגיד ש... הוא עוד לא עלה לו את הרעיון, אל תכניסי לו רעיונות, הוא רק ידע את זה כאופציה. זאת, הנה, שנייה, זאת ההפחדה, הוא העלה את זה כאופציה, הוא לא שמונה. זה כאילו, הוא בסוף עוד מגלגל את האחרות אליך, הנפרדות. הרי הנפרדות, הרי גוברת לך להרגיש רע, ואז הוא בסוף אומר, תקשיב, הרע זה בגללך, אם רק תסכים, יהיה לך טוב. למרות שבצד האמת זה בדיוק הפוך. נכון, אם אני אסכים, יהיה לי טוב. נכון, זה מה שאני אומרת. לא, אני אסכים לשקר את עצמך.
הפרדות אומרת, אם רק תסכים להגיד זה טוב וזה רע, יהיה לך טוב, אבל זה לא נכון, כי אז אתה חוזר עוד פעם ללופה של השקרים, של החוסר שקט, אתה לא אמיתי עם עצמך, אתה לא צריך שהוא יגיד כן, נכון, אני טעיתי, הוא עד סוף ימיו לא יראה בשקט, זה לא, אתה יודע, מצפון. אבל בצד שני, ההטעיה היא הפוכה, כי אם אתה רק תגיד כן, זה אחד, אז ידברו לך באמת כל הבעיה, זה בדיוק הפוך. כי אם אתה, תהיה אמיתי, אם רק תגיד כן באמת, אם רק תודע לאמת שזה אחד, ייפטרו לך הבעיות. כל הבעיות בבת אחת, בככה, כל הבעיות אין בעיות. רק תגיד כן, כאילו, כי זה אבסורד. כאילו, אם רק תסכים לשקר, ייפטרו לך הבעיות, אבל זה לא נכון. אם רק תסכים להיות אמיתי, ייפטרו לך הבעיות. זה בדיוק הפוך. להסכים עכשיו זה בהפחדה, לא, כי תבינו, כי היא מייצגת את הרע, והרע מפחיד אותך, אומר לך, אתה יודע, רע לך, אם רק תגיד את האמת, יהיה לך מאוד רע. ואיך אתה יכול להגיד כן? איך אתה יכול להסכים להגיד כן? אתה צריך להאמר על האמת, מה שיהיה יהיה. ירגו אותך, ירגו אותך, מה אכפת לך? תהיה אמיתי. בוא נראה מה ההמשך. תעשו את זה, תקשרו אותי, תבלעו אותי, תרטיל, לא תשתהם. אנשים חיים פה על גרגר האבק הזה, עם ראש עיר בשם אבדוד, שיש לו 96 בנות וגם... מה המשמעות של הגרגר האבק? אתם זוכרים? הקטע שלה להסתכל על הדבר הקטן. זה כאילו, תראו משהו פשוט, אוקיי? מה המשמעות של הגרגר האבק? הכלום. ההכרה בכך שהכלום הוא האמיתי. ממש, כן. לא, ועוד זה גם הוא האמיתי, כי בסופו של דבר, מה זה אחדות? אחדות זה שאתה מכיר בכך שהכלום הוא מציאות בפני עצמה. מה זאת אומרת שהכלום מציאות בפני עצמה? שאתה כאילו מכיר בכך שהאחדות היא באמת קיימת. מה זה אחדות? אחדות הרי פירושו ההפך של מה שאתה רואה. ההפך של מה שאתה מבין. אתה כאילו מבין פה ושם, לפני אחרי, לא. שזה כאילו החיצוני, הגדול, המקום, הזמן הגדול, המון זמן, המון מקום. אתה צריך להכיר באחדות. חצי השני. להכיר בכך שזה אחד, שזה כאילו כלום, מה? אבל זה לא אומר כלום, אחד, לא, תכיר בכך שזה אחד. זה המשמעות של הגרגיר, להכיר בכך שהדבר הקטן הוא באמת אמיתי. בן אחד יש עם ג'וג'ו, שחולקים את אותו בית שימוש, השם יודע מה זה. וגם אם אף אחד לא רואה אותו ואף אחד לא שומע, מישהו הוא מישהו, והגודל לא קובע. כי כל הוויכוח כאן, כל הוויכוח כאן זה על העניין של הגודל, שכאילו אתה מזלזל בדברים הקטנים, והרעיון של האמת זה שאתה צריך להתחשב בדברים הקטנים, זה בדיוק המהות של העניין. זה פשוט היה נוגע ללב, הורדון. אני מתנצל, אני לא יכול יש לו חוש מיה מפותח. זה נהיה כמו כנפיים, אבל לא מפותח. תראו אותו! אני חזק! אני שומע אתכם כי הזמן שלי גדולות יותר. יצטרפו כל נוגדים בארגלים. הם כמו קומקומים,
מה זה מייצד? שכל הכוחות הקטנים שבך, שאתה מתעלם מהם, מתחילים להרעיש, שלא תתעלם מהם. כל הדברים הכי קטנים שהתעלמתם עם כל החיים, עכשיו מתחילים לצוץ החוצה, שלא תשכח אף אחד מהם, שתכיר בו קיומה. תסתכלו, זה כאילו יש את הבן אדם בחוץ, עם הרצונות, עם החיים הרגילים, ובתוכו יש איזה עולם שלם שהוא מתעלם מקיומו. עכשיו העולם הזה מתחיל לעשות רעש, כדי שבחוץ, שתשמע את מה שקורה בפנים, שלא תשמע רק מסביב, תשמע גם מה שקורה בפנים. זה עולם שלם שיש בפנים. ובדימויים, מה זה בפנים? כי האחדות היא כאילו הבפנים של הנפרדות. כאילו יש את העולם שלנו, אבל בתוכו יש עולם שלם. יש שם, ואתה לא רואה, ואתה צועק לך, תראה, תשמע. עד כמה זה יפה. כי מה בסיפור? מה הוא מבקש מהם? שמתם למה הוא אומר עכשיו? שכולם... האם אתה בטוח שכולם משמיעים קול? 100%. 100%, לא 99%. איפה? אתה בטוח שכולם משמיעים? כאילו, אתה בטוח שעשית את המקסימום? כי אם כן, זה עבוד. אז הוא... בסדר, אז הוא החליט מה לעשות, אבל אתה בטוח שכולם... עכשיו, ומי הוא חושב? ומה הוא חושב? הוא חושב... שמי חסר? הבן שלו. כי הבן שלו הלך. אבל תבינו את היופי, כאילו אפילו אם מדינה שלמה צועקת, זה לא מספיק. צריך שכולם יצעקו. כאילו שתהיה אמיתי ב-100%. זאת אומרת, כן, אבל אני אמיתי, ואני זה וזה. אבל אתה בטוח שכולם... הבן שלו כאילו, הוא חשב שהבן שלו לא יוצלח ולא רוצה להיות ראש העיר וזה, הוא בכלל לא יודע מה יש שם במצפה כוכבים הזה. ומתברר שהבן שלו בנה המון דברים, שהם כמובן יצילו את ה... בסופו של דבר יצילו את המדינה, כי זה הרבה יותר חשוב מלהיות ראש העיר. מה זה אומר ביניכם? מה זה אותו כוח באדם שאתה חושב שהוא לא עוזר לך? ובסוף התברר שהוא זה שעוזר לך. אתה אומר, עזוב, הוא לא עושה שום דבר, הוא לא עוזר, לא עוזר. ובסוף הוא זה שעוזר לך, הוא זה שמציל אותך. זה הדבר שמציל לך, כאילו. זה כאילו, זה הדבר שמציל לך, מעצבן אותך, כאילו, אתה רוצה להתעלם ממנו, אבל זה כאילו דווקא הדבר שכאילו, אם תתבונן בו. אוקיי. מה השורש שלו, מה המהות של הדבר? דווקא הדבר שאתה לא, הכי לא רוצה לעשות, הוא זה שיציל אותך. לא בהכרח, אתה קצת תצא. מה אותו כוח שיש באדם? אוקיי. לא, כי... תסתכלי. את אמרת שיש כוח שמזיק, שהאדם בטוח שהוא מזיק וזה עוזר לו. את אמרת, יש באדם כוח שמזיק לו, והוא בטוח שזה מזיק לו. כן, כן, הוא חושב שזה מזיק לו, בסוף הוא חושב שזה מה שעוזר לו. אבל פה, זה תמיד בסוף קשור אחד לשני, אבל יש... יש מהות, מה מזיק לך כאילו? בוא נחדד את זה עוד יותר, כי פה הוא לא מזיק לו, פה הוא רק חשב שהוא לא מביא תועלת. הוא זלזל בו. יש משהו שאתה מזלזל בו שהוא לא מביא לך תועלת. בפשיטות, מה לא מביא לך תועלת? האמת. האמת לא מביא לך תועלת.
התועלת? זה אמת או לא זה? כי יש טוב ויש אמת. טוב ואמת. יש את האינטרסים שלך, ויש את האמת. כל הרעיון של האמת, שהיא לא אמורה להיות תועלתית. כל המהות של האמת, שזה משהו שלא מביא לך תועלת. מה המהות של אמת? משהו שלא מביא תועלת. אתה יכול להשיג את כל התועלות הרגילות, גם בלי אמת, אתה יכול לשקר להגיד שזה ככה, וגם להצליח. האמת עוזרת לך רק כדי לברר בסוף מה טוב. אבל האמת האמיתית, זאת שכל תפקידה זה להבין מה האמת בלי קשר שיהיה לך טוב, היא לא מביאה לך שום תועלת, אחרי אתה לא בודק אותה. בן אדם רוצה שיהיה טוב. אוקיי, רוצה שיהיה טוב. מה זה גורם לכך? שהוא אף פעם לא באמת שואל מה האמת האמיתית. כי זה לא מביא לו שום תועלת לדעת מה האמת האמיתית. הוא תמיד שואל מה האמת, מה שקר, רק כדי לפתור את הבעיה הנוכחית שלו. הוא אף פעם לא שואל, טוב, על מה באמת האמת? למה שאני שם? מה אכפת לי מה באמת האמת? מה זה ענייני? לא מביא שום תועלת, זה לא נותן שום דבר. זה סתם, זה מיותר, זה לא מוביל אותי לשום מקום. מה זה נותן לי? אז הבן אדם אף פעם לא מחפש את האמת באמת. אבל מה שמתברר, שחיפוש האמת באמת הזה, הוא, יש לו עולם שלם משלו, שאתה מזלזל בו, אבל האמת האמיתית, יש לה מנגנון שלם, שבבוא היום כשאתה תסתבך עם כל השקרים שלך, היא תציל אותך.